השעה 10 בבוקר יום רביעי. לוחם מגדוד 450 מזהה 3 דמויות חשודות נעות במה שנותר משכונת תל סולטן הארוסה ברפיח. הוא מדווח על כך למפקדו. יש עוד 3 מחבלים מסתובבים פה. יכול להיות שהם נפלו בתוך הבית גם. לא, זיק אמר שהוא ראה אנשים יוצאים. ראיתי אותו, אבל למטה. אתה ראית מישהו? כן, ראיתי ממש בבירור למטה כאילו. הפעילות שבה חוסל מנהיג חמאס החלה. כוח של חטיבת ביסלח הגיע לנקודה והצליח לאתר את המחבלים. הלוחמים הבחינו ב3, 2 צועדים מלפנים עטופים בסמיכות ומחבל נוסף הולך מאחוריהם. מצויד בווסט לחימה מאובזר, אקדח ופנים מכוסות. גם בחלומות הפרועים ביותר, הם לא דמיינו שמדובר בלא אחר מאשר יחיא סינואר. מצלמת הגופרו של יהוד לוחם במציית 450 תיעדה הכל. הנה כאן ההתקלות הראשונה של הלוחמים עם החוליה בראשה עומד סינואר. הם יורים ופוגעים בידו של סינואר ופוצעים אותו. בשלב זה המחבלים התפצלו, 2 מהם נכנסו לבית סמוך והשלישי שהתברר בהמשך כסינואר ברח לבית אחר. הלוחמים מבחינים בו ומכריזים על זיהוי. זיהיתי אותו בתוך הבית הזה. ראית אותו? כן. משיבים אש לעבר הכוח, לוחם מגדוד 450 נפצע קשה מירי. הלוחמים, תוך כדי הקרב, מפנים אותו לטנק. במקביל, המחבלים משליכים רימונים על הכוח. זרקו רימונים מהאיתור! סינואר שפצוע בידו מסתתר בקומה השנייה של הבית שאליו ברח. מפקד הגדוד מבקש לעלות לאוויר רחפן על מנת לסרוק את המבנה. המג"ד ביקש מפלוגה א' להגיע עם אבט"ק, הוא רוצה לסרוק אותה עם אבט"ק וצריך לחפש. אף אחד מהנוכחים במקום לא מעלה בדעתו שהצילום מהרחפן יהיה התיעוד האחרון של מנהיג חמאס. הקרב נמשך, הכוח מדלג בין מקומות ומבצע ירי אל האיתור שבו נמצא סינואר הפצוע. בוא ניקח אותו איזה עמדה יותר טובה מהעמדה הזאת. לאחר שעה ארוכה, צוות הטנק יורה פגז לעבר הקומה השנייה בבית שבו מסתתר סינואר. חלפו שעות רבות עד שהלוחמים הבינו שהשתתפו בקרב ההיסטורי שבו חוסל מנהיג חמאס יחיא סינואר. אבל אחרי שנה של לחימה שבה איבדו 2 מחבריהם לנשק, רב סמל ראשון במילואים מאור לוי ורב סמל במילואים מיכאל גל, ההרגשה היא שסוף סוף נסגר איזשהו מעגל.